אני סול. ואני רוני. והיום אנחנו נעשה סרטון דברים מאוד מיותרים בעולם שלנו, כי יש הרבה דברים מיותרים. במיוחד. שמזיקים, לא עוזרים, שלא עוזרים בכלל. אז כן, בואו נתחיל בסרטון. הדבר הראשון זה יתושים וזבובים. הזבובים מציקים, מזבזבים לך באוזן וכאלה. ויתושים מוקצים אותך, וזה גורם לך לגירות. ולפעמים על האוכל ומעיפים אותם, ולפעמים הם שוב חוזרים, וזה מעצבן. הם לא מניחים לך. כן. קצקט. אז את שומעת, הוא אמר, תגיד לי. שוב יתוש. עכשיו שכחתי מה להגיד. הדבר הבא זה הודעות לפרסומות. אתה משחק בטובך ופתאום הודעה, מעניין אותך מה זה. אתה נכנס בודק, הודעה לפרסומת. את רואה ששולחים לך הודעה לפרסומת וזה... כאילו, מה? גם ככה הם חופרים, זה לא עוזר בכלום, כאילו, וגם רוב האנשים לא רואים את זה, אז זה סתם מיותר. זה מיותר. זה אחד מהדברים שפשוט מיותרים. אוקיי, הנה, רגע שלפו לי אותה. מה עכשיו הודעה לפרסומת? אני אכנס לזה. הדבר הבא זה פרסומות באמצע סרטון. זה לא קורה הרבה, בכלל לא, אבל זה קורה. נגיד ואת רואה איזה סרטון ארוך, פתאום בא לך פרסומת. ואם אתה רואה כזה איזשהו קטע מסדרת טלוויזיה שאת פשוט אתה רוצה לראות את הקטע הזה, ופתאום פרסומת, במתח. כאילו במתח. למה? זה לא עוזר. תעשו באמצע או בסוף, וגם פרסומת עצמה היא לא עוזרת, כי לא נראה לי שמישהו גם בהתחלה וגם בסוף מזה. זה מטריד. לא נראה לי שמישהו ישתכנע מזה ויעשה את זה. כאילו, גם אם נקנה את זה, אז אתם תחזרו על זה שוב, אז כאילו... למה? אוקיי, את רואה את הסרטון הזה? מה פרסומות? באמצע הסרטון! הדבר הבא... הוא ג'וקים. למה? זה סתם מגעיל, אולי אוכל לכמה חיות, אבל למה? מטריד. מיותר. מגעיל. הוא לא עוזר לנו בכלום. יש כמה ג'וקים שהם עוזרים לעצים, להעיף חיידקים כאילו מעצים או דברים כאלה. אבל טטיקנים זה רק לאוכל. זה רק לאוכל וזה הדבר הכי מגעיל. טיקן. טוב. למה? מיותר. אוקיי, אימא לג'וק! אני לא ראיתי את המיטה עכשיו. תרגיע אותו. הדבר הבא, והוא מאוד מעצבן, שנתקע הטלפון. באמצע משהו חשוב. לפעמים גם הטלפון לא משתחרר מזה, אפילו שאתה נועל את זה. ואז צריך לחכות עד שמישהו שמבין בזה יבוא. נגיד אבא שלי מבין בזה, אבל הוא חוזר בלילה. אז אני לא יכולה, הטלפון שלי אין אותו. כאילו הוא מוחרם או נשבר עד הלילה. בס. אוקיי, אז שיט, נתקע. מה עכשיו? נתקע לנו. הדבר הבא זה... שהאפליקציות מגיעות ביחד עם הטלפון. זה אפליקציות ממש מיותרות. יש קצת שמשתמשים בהם, ממש קצת נשים. אני לא מכירה כאלה. וזה יותר מבוגרים גם משתמשים בזה. אבל למה יש את זה? כאילו, אתה רוצה למחוק את זה? אם תצטרך את זה, להוריד את זה. תשימו את זה עם הטלפון, אבל תיתנו למחוק גם, כאילו, באמת. אומייגאד, מה מבינה, קיבלתי טלפון חדש. שופט, תראי לי. נו, אפליקציות מיותרות סתם, אני רוצה למחוק אותם. זה לא נותן. וואלה יופי. הדבר הבא הוא מוצרי ניקוי שרשום עליהם לא למאכל. למה? ילדים קטנים לא יודעים לקרוא, אנחנו יודעים שזה לא למאכל. למה? כאילו, במה זה עוזר לכם? גם זה מאחורה, מי יסתכל מאחורה? כאילו, זה אישית מאחורה. לא, אני יודעת שזה מקדימה, אבל זה אישית כאילו מאחורה, יש כאלה שמקדימה, אבל למה? אנחנו יודעים שזה לא מאכל, ילדים קטנים לא יודעים לקרוא. למה? למה? אמא שלי אמרה שנפנה חומר ניקוי. את הכביסה. הנה. מה לא למאכל עכשיו? אני לא מבינה. כן, זה סתם מיותר. מי יסתכל בזה ו... טוב, קודם את זה? כן. הדבר הבא, והוא ממש, אבל ממש מעצבן. והוא האחרון. שמוכרים שואלים אותך אם את צריכה עזרה. אתה באמצע מוצר לפעמים, ושואלים אותך... אם אני צריכה עזרה, אז אני אקרא לך. כן, אז כאילו, למה? למה? איזה מוצר מגניב. את צריכה עזרה?
לא, אני לא צריכה לעשות את זה. אז ביי, מקוות שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם תעשו לייק ותירשמו לערוץ למטה. ביי. ביי.